הרבינו בחיי אומר, כתוב בפסוק, יראת השם איהו יצורוי. מה בן אדם שם בכספת? $100,000. עשיר יותר גדול שם $1,000,000 בכספת. מלך שכל אוצרות הכסף שלו, מה הוא שם בכספת? אבני חפץ יקור סגולו. זאת אומרת, יהלומים, דבר שלא בנמצא. בכספת שמים דבר שלא נמצא. אומר הרבינו בחיי, מה הקדוש ברוך הוא שם בכספת? לקדוש ברוך הוא יש את הכל. מה הוא שם בכספת? כביכול יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא אומר, אין לי. מה? הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז כשבן אדם שומר את העיניים, הוא נכנס לכספת של הקדוש ברוך הוא. יראת השם איהו יצורוי, זה האוצר, אתה נכנס לכספת. מביא אותו הקליוקור בפרשת כיסובוי, כתוב בפסוק, יפתח השם לכו אסו יצורו יטוי. אומר הקליוקור שלא תטעה שהקדוש ברוך הוא צריך את הכספת לעצמו. לא, כשאתה צריך ישועה, רפואה, פרנסה, שידוך, יפתח השם לך את היצורוי שיש לו מיראת שמיים שלך. ישב כאן בארץ ישראל איזה פקיד של בנק מאוד גדול, בנק שמעבירים שם העברות של כספים גדולים מחברות גדולות, מבנקים. אז הוא הראה ששבוע שעבר הכניסו שם לחשבון, לפקיד שם, $1,300,000,000. כמה זמן? הוא סיפר זה היה על יום. למחרת הוא משך את זה בחזרה. אז שאלו אותו למה הוא הפקיד את זה על יום. אז הוא הראה בפתק אחר, תראה כמה הוא עשה כאן. הוא עשה מזה $400,000 ליום אחד. ליום אחד. אחוזית, זה מה שהוא הרוויח. ולמה הבנק נותן לו $400,000? הבנק הם לא נותני צדקות. הוא הסביר כי הבנק מרוויח מזה הרבה יותר, כי הוא צריך כסף נזיל, מזומן, וממילא הוא מרוויח מזה הרבה יותר. בן אדם חושב, מה אני עכשיו אשמור על העיניים? אבל אחר כך מחר אני אפול, מחרתיים אני אפול, אני לא אשמור. תשמע, יום אחד בכספת, תראה איזה אחוזים, $400,000 ליום. יום אחד אתה נכנס לכספת של הקדוש ברוך הוא, כמה רווחים אתה יכול לעשות מזה? יום אחד אתה שומר על העיניים. ותבין טוב כמה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא מזה. אמרנו שהבנק מרוויח יותר, כי אין לו לקדוש ברוך הוא בבייס גנוזו ולא אויצו של יראת שמיים בלבד. איזה נחת רוח אתה עושה לבורא עולם.